מה קורה חברים? ואנו הבאתי לכם קודים, קוד פרומו, שזה בעצם זה בסטנדרט 2. יש לכם כמה קודים טובים שעובדים, בדקתי אותם. טוב, אז בואו נראה קצת מה מדובר. זה קודים עדכניים, נכון? ל-2024 לחודש 12. טוב, בואו ניכנס לכאן. אז מה יש לנו בקודים האלה? בין היתר, תראו, כל מה שאתם רואים ב-24 שעות, כמובן שאני אביא לכם, אם אהבתם את הסרטון, אני אביא לכם עוד קודים שהם יהיו יותר איכותיים, קודים של זהב וקודים כאלה. אבל כרגע אני אביא לכם קודים ל-24 שעות. סבבה, נגיד, מי שרוצה לסכם זאת 24 שעות, 24 שעות, נשקים נדירים, גם הכל 24 שעות. טוב, אז דבר ראשון שאתם צריכים לעשות להגיע לכאן בעצם, ואז ללכת לפה, ופה בטלפון זה לא יופיע לכם. אנחנו אומר לכם למי שיש מחשב שיחבר דרך המחשב, יוריד את האפליקציה הזאת והוריד את הסטנדרט 2 למחשב, ואז זה יופיע לו הפרומו קוד. אתם באים לפה, פרומו קוד, ואתם פשוט עכשיו תעשו מה שאני עושה. כל אחד שהעתיק, זה הקוד הראשון שיש לנו כאן. סבבה, לי זה לא יעבוד כרגע כי השתמשתי בו, אבל לכם זה יעבוד. קוד 2, כמובן תעצרו את הסרטון, תעתיקו את הקודים. קוד 2, אני אשים לכם גם את כל הקודים בקישור למטה. וזהו, כאילו אלה הקודים, אני אשים לכם את כל הקודים האלה בקישור למטה. זה קודים ממש איכותיים, הם כן עובדים. הנה יש לנו פה גם אחלה של עובדה איכותיים. כרגע אני מנסה להציג קוד כפפות, קוד פרומו שהוא יהיה קוד ממש איכותי, ולהגריל אותו. סתם לצורך העניין אני השגתי את הקוד הזה, ואלה הכפפות שלי, וזה לא זמני. טוב, אז אם עזרתי לכם ואם זה עבד, תשימו לייק, תגובה, ותראה תגובה.